אהלן, שלום לכולם, נעים מאוד, קוראים לי יגאל. כן, כמו שאמרו, אני כשהייתי קטן לא ידעתי, ועד היום אני לא יודע, לרכב על אופניים. בגיל 3 ירדתי עם תלת אופן לכביש, רכב כמעט דרס אותי, אבא שלי קיבל החלטה אופרטיבית, לא היו אופניים בבית, ומשם התקדמתי. למרות שלא ידעתי לרכב על אופניים והתפנה לי מלא זמן, לא ידעתי שאני אעשה דאטה סיינס. בתור ילד זה לא הייתה משרת החלומות שלי, לא חשבתי שאני אתעסק עם זה, לא ידעתי שאני אעשה את זה, ויש לזה כמה סיבות. סיבה אחת, לא הייתה איזה סדרה כמו בובה בנאי, סמי הקבאי, לא היה איזה ניר הדאטה אינג'יניר שככה יבוא ויעשה. דבר שני, כשאני הייתי ילד לא היה כל כך הרבה דאטה. דאטה זה דבר שגדל בשנים האחרונות מאוד מאוד חזק, כשאנחנו היינו ילדים, כשאני הייתי ילד, זה לא היה מקצוע, לא היה דבר כזה. וכמו כל דבר שגדל בצורה נורא נורא מהירה, יש חורים, נשארים בורות, כל דבר שעושה היפרגורות משאיר אחריו טיפה, טיפה פערים טכנולוגיים, ואני הולך לקחת אתכם old school, אני לא הולך לדבר על מודלים סופר מתקדמים, סופר חדשים, אני הולך לדבר דווקא לקחת אתכם אחורה בזמן, ולדבר על הבסיס. אנחנו נדבר על ילדים עם קוצר ראייה, אנחנו נדבר על A-B טסטים, אנחנו נדבר על אפליה על בסיס ג'נדר, נדבר על צריכת מרגרינה, וטיפה על התפיסה שלנו כבני אדם. אז יש פה איזו תפיסה לאיך דאטה בעצם נכנס לחברות, היום יש הרבה חברות שהן דאטה דריבן, ומדברים על קוגניטיב דריבן, ואנחנו מדברים על בעצם 50-60 שנה אחורה, תחילת שנות ה-70, זה האזור שבעצם בו סטטיסטיקות מתקדמות התחילו להיכנס לעולם העסקים, ונתחיל שם. תשמעו סיפור. שנה 1973, חלקכם אולי מכירים את הסיפור הזה, אוניברסיטת ברקלי, אוניברסיטת אייבי ליג בארצות הברית, הוגשה נגדה תביעה. תבעו את אוניברסיטת ברקלי על אפליה מגדרית. בעצם מישהו בחן את הנתונים והסתכל כמה גברים לעומת כמה נשים, כמה מגישים מועמדות, כמה מתקבלים, והסתכלו על הנתונים בצורה הזאת, אמרו גברים הגישו מועמדות יותר מ-8,000, התקבלו 44%. נשים הגישו 4,000 והתקבלו 35%. יש פה אפליה מגדרית נגד ברקלי, באוניברסיטת ברקלי, ורצו לבחון את זה, הוגשה תביעה. הגיע הצוות חיצוני לבוא ולבדוק את הנתונים, והתחילו לחפור ואמרו, אוקיי, הפרמטר הזה של כמה מגישים מועמדות לעומת כמה מתקבלים הוא פרמטר טוב, בוא נבדוק, בוא נתייחס אליו, אבל בוא לא נתייחס לאוניברסיטת ברקלי כי זו אוניברסיטה גדולה, בוא נבדוק מי המחלקות הבעייתיות, מי התפוח הרקוב, מי עושה לנו את הבעיות, הרי לא יכול להיות שכל האוניברסיטה מפלה, כנראה שיש בתי ספר ספציפיים בתוך ברקלי. התחילו להסתכל ועברו מחלקה מחלקה ופתאום התקבלה תמונה טיפ-טיפה שונה. בעצם כשבחנו את כל המחלקות ובעיקר את המחלקות הגדולות, אף מחלקה לא הפלטה נגד נשים. הפרמטר שוב היה כמה הגישו מועמדות לעומת כמה התקבלו. לא רק שאף מחלקה לא הפלטה נגד נשים, שתי מחלקות הפלו נגד גברים. חוזרים עם הנתונים האלה, חוזרים חזרה לפרופסור, למי שניהל את המחקר, ומסבירים לו, עברנו מחלקה מחלקה. אף אחד לא מפלה נגד נשים. אומר להם הפרופסור, לא יכול להיות. לא הגיוני, תמצאו לי אחת, אין בעיה, שיהיו 99 מחלקות ניטרל, תנו לי אחת. תנו לי משהו, משהו לעבוד איתו, לא יכול להיות שבטוטל יוצא לנו אפליה נגד נשים, ראינו את הנתונים. הלכו בדקו שוב, אותה תוצאה, לא השתנה שום דבר. בעצם מה קורה פה? חלקכם מכירים את זה, אבל תכירו את פרדוקס סימפסון. פרדוקס סימפסון זה בעצם בעיני אחד הדברים שמסמלים את כל מה שמסוכן בסטטיסטיקה. אנחנו נסתכל דוגמה קטנטנה עם מספרים בשביל רק להבין את הפרינציפ, אחר כך תבינו שזה יכול ללכת למקומות אחרים, אבל בואו נדמיין שהיו לנו רק שתי מחלקות באוניברסיטה. במחלקה הראשונה הגישו מועמדות 97 גברים התקבלו 48, זאת אומרת טיפ טיפה מתחת ל-50, 49.5. מחלקה השנייה הגישו 100 אנשים התקבלו 50, 50%. נורא צמוד, אבל שוב זה רק בשביל להבין את המספרים, אפליה נגד גברים. אוקיי, 50 לעומת 49.5. מחלקה שנייה, 3 גברים, 1 התקבל, 100 אנשים 40 התקבלו, 40 לעומת 33, שוב, אם מסתכלים על המחלקה השנייה, אפליה נגד גברים, בטוטל, אפליה נגד נשים. זאת אומרת, יבואו שני אנשים, יסתכלו על אותם נתונים, והראשון יבוא ויגיד, חבר'ה, בוודאות, בוודאות, אוניברסיטת ברקלי מפלה לטובת גברים נגד נשים, אני רואה את זה, 49 לעומת 45. חד משמעית אפליה, לא יכול להיות. יבוא חוקר שני, יגיד, חבר'ה, עברתי מחלקה מחלקה באוניברסיטת ברקלי, אחת אחת, וכולם מפלות נגד גברים. בושה וחרפה. ושניהם צודקים. אין פה שום משחק של מספרים, אין פה שום טריק, אין פה שום טעות מתמטית, זה פשוט זה. דרך ויזואלית אולי טיפה אחרת להסתכל על הדבר הזה, זה בעצם הדרך הזאת, בעצם הרעיון של לחלק לסאבסטים.
אם מישהו יסתכל על החלק הגדול, על הפרט או על הטוטל, הוא יגיד יש לנו גרף במגמת ירידה. אבל אם מישהו יפרק אותם לחתיכות שלהם, הוא יראה מגמות של עלייה. ושוב, שניהם צודקים. הכל פונקציה של איך אתה מספר את הסיפור ומה אתה רוצה להגיד. ניקח את הדוגמה של ברקלי ספציפית, יש פה גם את המספרים המדויקים, אבל בעצם מה שקרה שם בברקלי, זה בעצם התגלתה איזושהי נטייה של נשים להגיש מועמדות למקומות יותר תחרותיים, ולכן פחות להצליח. אם עברו מחלקה-מחלקה, ודיברו על זה קצת מקודם, לא היה שום דבר, אבל בטוטל זו התוצאה שקרתה. עכשיו, על הדבר הזה, בעצם אני רוצה לדבר על משהו נוסף. הדבר הזה בעצם מדבר על חלוקת האוכלוסייה ואיך מסתכלים עליה, איך לוקחים את האוכלוסייה, איך מספרים את הסיפור בצורה נכונה. הזכירו את המונח הזה כמה פעמים היום, וזה אחד המונחים הכי בסיסיים, הכי, נקרא לזה פשוטים, ושרוב החברות עושות אותם, זה A-B טסט. אוקיי? A-B טסט, אני מניח שכולכם יודעים מה זה, אבל רק לוודא, לוקחים שתי אוכלוסיות נורא נורא דומות, סימטריות, רנדומליות, אפשר לקרוא לזה בכל מיני שמות, ורוצים לבחון שינוי. רוצים לבדוק אוכלוסייה אחת שרצה באיזושהי פרמוטציה, בוא נדבר על זה שיש לנו אתר אינטרנט, יש לו כפתור כחול שכבר רץ הרבה שנים, ראינו את גוגל עושים את זה, ראינו את פייסבוק עושים את זה, רצים עם כפתור כחול, ורוצים לבחון להחליף אותו לצבע ירוק. אז מה יעשו? יעשו A-B טסט. ישאירו לצורך העניין חצי מהאוכלוסייה עדיין בכחול, יקחו את החצי השני, ייתנו לו ירוק, ויריצו אותם אחד נגד השני ויראו מה קורה. אוקיי, אם הירוק ינצח, יגדירו מה זה ניצחון, כמות קליקים, משך סשן, חזרה של היוזר, אפשר לעשות כל מיני דברים, אבל יבדקו ירוק מול כחול, ויראו. עכשיו, יש המון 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 אתגרים בעולם של A-B טסט, כמה זמן להריץ את המבחן, איך להגיע למובהקות סטטיסטית, כמה אתה מוכן לשלם על זה. אבל יש עוד דבר שאנחנו בראש עושים, או רוב החברות יעשו בראש, וזה המונח שנקרא טרנזיטיביות. מעבר לטכניקות בעזייניות ואיך לעשות את זה במובהקות ואיך להגיע ל-A הכי טוב, יש משהו בראש שלנו ובפסיכולוגיה הארגונית שגורם לנו לעבוד ככה. דמיינו מצב שמישהו רצה לבוא ולבחון כפתור ירוק מול כפתור כחול והכפתור הירוק ניצח. אחרי חצי שנה בא VP Product ואומר, תשמעו, אני קראתי מאמר עכשיו, כפתור אדום. כפתור אדום זה הדבר, זה לא יכול להיות אחרת. כפתורים אדומים עובדים. מה הוא יעשה? יעשה A-B טסט, הוא יבוא, אנחנו כרגע עם ירוק, הירוק ניצח לפני חודשיים כבר את הכחול, והוא יבדק את האדום הזה מול הירוק, והאדום ינצח. ובראש שלנו כארגון, אנחנו כרגע נמצאים בדבר הכי טוב שיכול להיות. כי אנחנו יודעים שירוק יותר טוב מאדום, מכחול. ואנחנו יודעים שאדום יותר טוב מירוק, כנראה שאדום זה הכי טוב שיש. וזה פשוט לא נכון. זה פשוט פשוט לא נכון. יש הרבה דוגמאות מתמטיות, אבל הקונספט שאני רוצה שתצאו איתו מפה, זה בעצם אבן יר ומספריים. אוקיי, זה הרעיון. כשעושים A-B טסט, זה שמספריים ניצחו נייר ונייר ניצח אבן, זה לא אומר שמספריים ניצחו אבן. אוקיי? וכארגונים שאנחנו עושים את זה, בודקים את עצמנו לאורך זמן ועושים את הדברים האלה, תמיד חייבים לזכור את הפרמוטציות הישנות. אז זה משהו קטן, אבל זה משהו שרוב הארגונים שנתקלתי בהם מפספסים. זה 50-60 שנה אחורה, אנחנו מתקדמים בזמן. הולכים לשנות ה-90, תשמעו סיפור. מגזין נייצ'ר. מי שלא מכיר את מגזין נייצ'ר, מגזין מאוד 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 ידוע בארצות הברית, יותר מעולמות הכימיה, הפיזיקה, הביולוגיה, אבל הוא מתעסק בעוד דברים, במקרה הזה רפואה. מגזין נייצ'ר הוציא בעצם איזושהי כתבה בעולם הסיינטיפי, מיופיה, אמביאנט לייטינג אנד נייט, קוצר ראייה ותאורת לילה. אוקיי? כשמגזין נייצ'ר מוציא משהו מאוד מאוד חשוב, הוא נותן גם משהו בחדשות, לא רק בכתבה המדעית, בחדשות יצאה כותרת נורא גדולה ב-99, שמרו את התינוקות שלכם בחושך. זו הייתה כתבה. בעצם היה איזשהו מחקר מאוד גדול, שבא לבדוק את הקשר בין תאורת לילה לקוצר ראייה. ובדקו בעצם באיזשהו בית חולים שהגיעו אליו תינוקות לטיפול, איך הם ישנים בלילה? שלוש אפשרויות. חושך מוחלט, תאורת לילה או תאורה מוחלטת. ובדקו מה קרה. בעצם שאלו על 500 ילדים, בואו נגיד בעולם שלנו 500 זה לא מספר גדול, בעולם הרפואה זה מספר לגיטימי, ובדקו בעצם בגיל שנתיים את הרגלי השינה של הילדים. ובעצם בדקו ומצאו בין השלוש קשר מאוד מאוד חזק בין תאורה מלאה בלילה, לבין קוצר ראייה. אפשר לראות את ההבדלים, מי שישן בחושך רק 10% הגיעו לפתחו קוצר ראייה, מי שישן עם תאורת לילה 34%, מי שישן עם תאורה מלאה 55%, יצאה הצהרה, משרד הבריאות האמריקאי הודיע
בבקשה, לא לתת לתינוקות המסכנים שלכם לישון בחושך, לישון באור, תהיו הורים אחראים. 8 חודשים אחר כך, למעלה אתם רואים את הכותרת הישנה, למטה אתם רואים כותרת חדשה, בעצם עדכון, מיופיה ותאורת לילה, במרץ. שוב, אותה בדיקה, בית חולים אחר. הפעם מה שגילו זה בעצם חושך, תאורת לילה, אור מוחלט, לא משנה, 20%, 20%, 20% פלוס מינוס בפרטו, הנחיה מתקנת של משרד הבריאות האמריקאי, תשחררו את הילדים, תנו להם לישון. אוקיי? שוב, זה ההבדל במספרים, אבל נוצר בלבול. בסדר? אין בעיה, נשחרר את הילדים, אבל מה קרה בניסוי הראשון? למה זה קרה? ואז בדקו שני דברים בעצם. חזרו לניסוי הראשון מחדש והריצו את הנתונים, ושוב דגמו את ההורים. שני דברים גילו. דבר ראשון, הניסוי נערך בבית חולים, לילדים עם נטייה מסוימת לפתח מיופיה בתנאים אחרים, זה היו הרבה ילדים עם נטייה מסוימת לחלוט. אחד, רפואית זה מעניין. דבר השני ויותר מעניין, שאלו עוד שאלה אחת. למי מההורים יש משקפיים? ואז מה גילו? קשר ישיר. מה זאת אומרת? להורים עם משקפיים יש נטייה לעשות שני דברים. להשאיר את האור דולק בלילה כי הם לא רואים טוב. ולהוליד ילדים עם משקפיים. וזה מה שקרה שם. אוקיי? זה הקשר. וזה כאילו נשמע מצחיק, ומשרד הבריאות האמריקאי נותן המלצות. אבל העולם של קורולציה, לעומת סיבתיות, זה עולם שאנחנו תמיד נופלים בו. וזו דוגמה נורא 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 פשוטה, אבל היא נורא ברורה. כשיש שמש, אוכלים יותר גלידה, כשיש שמש, נשרפים יותר. מבטיח לכם שאם תסתכלו על גרף הנשרפים לעומת צריכת גלידה, תראו קשר. כמה דוגמאות שיהיה לנו כיף. זה הגרף בין צריכת מזון אורגני לבין אוטיזם, אוקיי? מקדם פירסון של 0.99, זה מקדם שמדבר על קורולציה בין שני גרפים, 0.99 בעולם שלנו זה על סף הדמיוני. אוקיי, זה לא קורולציה שמתקבלת באמת בחיים האמיתיים, בכל זאת שני הגרפים האלה רצים פרפקט ביחד. מישהו יכול לטעון שמזון אורגני גורם לאוטיזם? מישהו יכול לטעון שלאוטיסטים יש נטייה לצרוך מזון אורגני? אוקיי, יכול להיות. אני לא מזהה את הקשר, אבל הגרפים הולכים מושלם. פה עוד אני מצליח להוציא שתי טענות, קצת לא הגיוניות, אבל נגיד, יש לי טענות. הקשר בין ההוצאה של ארצות הברית על מדע, חלל וטכנולוגיה, לעומת התאבדויות בחניקה. לא יודע, לא יודע. הקשר בין אחוז הגירושים במיין, לבין צריכת מרגרינה לנפש. לא יודע. אבל זה גם קורה בדברים רציניים, בסדר? זה הנחיות של משרד הבריאות, הורים באמת רבו על הדבר הזה, תחבי את האור, תדליקי את האור, את לא נורמל, זה קרה, אוקיי? עכשיו דבר שלישי ואחרון. האמת שדיברו על זה מקודם קצת, אבל בואו ניקח את זה בכל זאת. לוקח אותנו לעולם של היום, בסדר? דיברנו על סטטיסטיקה, דיברנו על A-B טסטינג, דיברנו על איך אנחנו תופסים את הדאטה, בואו נדבר על החיים שלנו היום. ככה, תשמעו סיפור. פה נכנסים קצת לעולם שלי, אני עובד בחברה שנקראת פנדולוג'יק. אוקיי, הסיפור לא היה על פנדולוג'יק, אבל פנדולוג'יק היא חברה שבעצם עושה קמפיינים למשרות, היא מה שנקרא programmatic job advertiser בגדול. מה שאני עושה זה אני מקבל סק עם משרות, סק של כסף ומפיץ אותם לעולם כדי להביא כמה שיותר אפליקנטים. המון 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 קשר לבייס, תחום העבודה הוא תחום שמלא בבייס, דיברו על זה גם מקודם. אני דווקא לא אדבר על החברה שלי, אני אדבר על סיפור שכן דיברו עליו פה. אוקיי, על הנושא של criminal risk assessment. בעצם אני כן אדבר על למה נולד הדבר הזה. איזושהי בדיקה שנעשתה בוועדות בארצות הברית שקשורות לכלייה, ועדות כלייה באות לידי ביטוי בדרך כלל בשני מקומות מאוד מאוד חשובים. המקום הראשון להחליט האם לשפוט קטין בתור ג'ובי, בתור נער או בתור בגיר. מישהו בן 17 ביצע איזה פשע, לאיזה מערכת להכניס אותו, בארצות הברית ההבדל בין המערכות מאוד גדול. שתיים, וזה רלוונטי לפה, זה הפרול, זה הקיצור שירות. בעצם, אוקיי, המקום שבו ועדות שליש או ועדות של קיצור באות לידי ביטוי, ועשו בדיקה על ועדות אלה, ועדות של בני אדם, וגילו קשר נורא חשוב בין השעה ביום לבין הסיכוי של בן אדם לקבל זיכוי. אוקיי, ציר ה-Y זה בעצם הסיכוי לקבל זיכוי, וגילו בעצם שעה לבוקר הם במצב רוח טוב, ויחסית הרבה מקבלים זיכוי, ולאט, לאט, לאט הם מאבדים סבלנות, מעט מאוד סיכוי, יוצאים לצהריים, מתוששים, ושוב לאט, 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 לאט. קפה קטן ב-4 ומשחררים, אוקיי? זה היום שלהם, ככה, זה מספרים אמיתיים.
ואז בעצם נורא ברור לנו הצורך בלהביא מכונות אובייקטיביות שבאות ויודעות לעשות. והזכירו פה באחת ההרצאות מקודם את קומפס. קומפס זה באמת סיפור מאוד מאוד מוכר. זו המערכת שהביאו בעצם לשירות הכלי האמריקאי, לשירות המשפטים. אוקיי? והיא מערכת שהתפקיד שלה זה בעצם לזהות מה שנקרא רייסידיביזם, לזהות חזרתיות. מה הנטייה של פושע, לחזור להיות פושע בכל מיני תנאים. זה התפקיד של המערכת הזאת. בעצם אם יש לנו מישהו עכשיו שהוא קלו, זאת אומרת הוא כבר ביצע איזה פשע, ועכשיו אנחנו שוקלים האם לשחרר אותו או לא לשחרר אותו. בשביל זה אנחנו רוצים לדעת מה הסיכוי שהוא יחזור בעצם לבצע את הפשע. והמערכת מתחילה לעבוד ומתחילים לשפוט לפיה, ואנחנו בעצם רואים שמתחילים לצוף כל מיני סיפורים, והסיפורים בעצם מדברים על, באדום אנחנו רואים בעצם את מה שהמערכת אמרה, low risk או high risk, בסדר, ציונים בין 1 ל-10, ותכלס מה קרה, ומתחילים לאט לאט לצוף המון סיפורים, אוקיי? והסיפורים, וכמו שנאמר קודם, כן, הסיפורים האלה, הרבה מאוד סביב הנושא של גזע, אוקיי? וזה נושא מאוד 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 רגיש, יש המון המון עניין של הסללה ואיך החברה השפיעה ומה קרה, זה המון סיפורים. נורא פשוט ברמה ההנדסית, ברמה הטכנית, ברמת הדאטה סיינס להבין מה קרה שם. אבל זה אתגר ענק העולם של בייס. בעצם ניקח את זה משני מקומות והזכירו את זה גם קודם. אחד זה פשוט להשוות מה שנקרא את ה-decil score. Decil score זה מילה יפה להגיד ציונים בין 1 ל-10. אוקיי, אנחנו רואים בצד שמאל אפריקאים אמריקאים, בצד ימין לבנים. ואנחנו רואים שהמערכת, עוד לפני שנדע נכון, לא נכון, כן, לא, טוב, רע, הנטייה שלה לתת ציונים ללבנים הייתה הרבה יותר חזקה, ציונים נמוכים. אם באוכלוסייה השחורה אפרו-אמריקאית יחסית פלטה וציון גבוה, ציון נמוך, דומה, בלבנים זה לא ככה. ודבר שני זה באמת הנטייה של המערכת לטעות. אוקיי, טעות בעצם, יש לנו שתי טעויות קלאסיות בעולם שלנו, false positive, false negative. False positive זה המערכת באה ואמרה, הוא יפשע עוד הפעם. ואם הוא לא פשע עוד פעם, מערכת טעתה. במקום הזה, אנחנו מסתכלים שבעצם בקהל האפרו-אמריקאי, 45% זה מה שקרה. 45% מהפעמים שהמערכת אמרה, הוא יפשע שוב, הוא לא פשע. לעומת 23% לבנים. וגם הצד השני, שהמערכת באה אמרה, תשחררו אותו. הוא לא יפשע שוב, אין צורך, זה בסדר. לא ריסק. אם הוא פושע, זה טעות. וגם פה, אנחנו רואים שכמעט 30%, 28% מהפעמים, בעצם המערכת באה ואמרה על בן אדם לבן, על בן אדם שחור, שהוא לא אפשר והוא חזר, אבל 47.7% מהפעמים זה קרה על בן אדם לבן. וזה הטעיה מאוד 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 מובהקת. ועד היום לא יודעים איך לתפור את המערכת הזו כמו שצריך. לא הצליחו לעשות לה עדיין את השכבה ולקייל אותה נכון, ויש המון בני אדם חזרה בתוך התהליך. כל המטרה של ההרצאה הזאת, של המצגת הזאת, הייתה להוציא אתכם עם הדבר הבא. יש המון טכניקות, אנחנו רצים כבר מאוד מאוד חזק, יש מודלים שלמים שמנסים לבוא ולדבר על האם אנחנו בייס, האם לא. הרבה פעמים הקסם או הטעות או הדבר שאנחנו בעצם צריכים להסתכל עליו הוא מאוד מאוד בבייסיק. פרדוקס סימפסון זה אחד הדברים הכי מסוכנים בסטטיסטיקה, זה אחד הדברים שנותנים לנו פרספקטיבה שפשוט מעקמת לנו את כל הדרך שבה אנחנו עובדים. הנושא של A-B טסטים, גם הטרנזיטיביות וגם בכלל, יש המון טכניקות לעשות אותן טוב, צריך לזכור את הבייסיק, הבסיס, הבסיס, הבסיס. ברגע שאותו אנחנו עושים יציב, ברגע שאנחנו מבינים איפה אנחנו נמצאים, הדברים הולכים להיות הרבה יותר קלים, correlation לעומת causation, לפעמים אנחנו מסתכלים, אחד הדברים ב-A-B טסטים שעושים וטועים, זה בוא קודם כל נריץ את המבחן, ונסתכל על הנתונים, נראה מה זה עושה. לא טוב. צריך תמיד לזכור מה אנחנו רוצים לעשות, ואז מגיע העולם של דאטה בייס, אחרי כל אלה. מסר אחרון שאני רוצה שתיקחו, דאטה. תענו אותו מספיק, הוא יודע בהכל. בסדר? תחליטו מה אתם רוצים, תוצאה, תקבלו אותה. בסדר? בואו נהיה אחראים עם זה. זהו חבר'ה, תודה.